מרבית חברי קיבוץ ניר עוז שבנגב, 200 במספר, עלו היום לירושלים והפגינו מול משרד ראש הממשלה בתביעה להוציא מיד את צה"ל מלבנון. מדווח מן ההפגנה כתבנו אורי כהן אהרונוב. ושבו בנים לגבולם. לבנון ארץ הורגת בנינו. בניר עוז הכריזו היום שבתון, ורוב חברי הקיבוץ של השומר הצעיר, השוכן במערב הנגב, עלו לירושלים. לעצור את הטירוף. לדבריהם, רק תינוקות, מטפלות ותורנים בענפים החקלאיים נשארו בדרום. לבנון ארץ ממנה יצא לחם ותחתיה נהפך כמו אש. איוב כ"ח 5. אנחנו נלחמים בארץ זרה. כאן, בגן על שם אמיל גרינצווייג, זיכרונו לברכה, הם עורכים מפגן ומבקשים להתריע על המשך השהייה בלבנון. בסתר ליבם של אותם אלה שאחראים, הם רוצים כבר מזמן לצאת מלבנון. הם רק מחכים את לסיטואציה הנוחה להם מבחינה אלקטורלית. ובסיטואציה הזאת, בינתיים ימשיכו להירקב שם כל החיילים. באותה העת הייתה ממול במשרד ראש הממשלה ישיבת הממשלה. כמה אמהות מקבוצת ההורים נגד שתיקה באו להזדהות, ומן הצד עמד כוח קטן של שוטרים ונותר מחוסר עבודה. 6 שעות שהו במקום חברי ניר עוז ושרו שירי מחאה. לפנות ערב חזרו דרומה לביתם.